הוא מתחיל כבר להפנים מצבו על הפנים. הוא גמר, שום דבר. לא ניתן לשום שקרן ושר משפטים חמור להחריב ולהרוז את הבגץ לגמור. אנחנו שומרים על הבגץ והבגץ שומר עלינו, השכפ"ץ שלנו. הוא איבד את הכיוון, את מוחו תקף ניוון. היועצת המשפטית לממשלה, את גיבורה ממש גדולה. אנחנו המון עצום ורב, כתף אל כתף איתך בקרב. זה טוב, אך זה אדיר. לא חתול ולא מיהו, לך הביתה נתניהו. מקומך במעשיהו. 150 הפגנות בארץ היום. תצאו לכם, אנחנו המונים. אנחנו רק דמוקרטיה. הוא מבטיח הבטחות ומקיים הרבה פחות, הרבה פחות. משקר ומתחמן ולא נותן שום הנחות, הנחות. גם משמאל ומימין, כבר אף אחד לא מאמין, מאמין. למוכר הסיפורים כבר אין קונים, כבר אין קונים, אין קונים. בואו ידידיי, לא נחכה יותר מדי, לא יחמוק מהמשפט. הוא יכתוב שם את המת, את המת. לא ניתן למלאך החבלה להמשיך במעשה הנבלה. את המדינה, הוא לא ישרוף. אנחנו נעשה לזה סוף. נעיף אותם נעזאזל. פה זה ארץ ישראל. פה זה דמוקרטיה, ואל תצטרך לנו, אתה בכלל לא יודע לשאוף, לחמור. שלום לך, שלום. הלוואי ואלפים היו כמוך. שלום. צפצף, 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 תעשינו ככה, זהו, ככה זה. ככה עושים כאן, מצפצפים ומצטרפים. נותנים בראש. נותנים בראש לאח בראש. אנחנו לא נעמוד שקטים מהצד. לא עשו אותנו ביד. לא מתפשר, אין את מי שמפטר. חבר, אתה איתנו או שאתה לא איתנו? יפה, מאוד. גם בשמאל וגם בימין אף אחד לא מאמין. הוא שקרן מלידה, הוא כבר מזמן לא אגדה. תצפצפו, מה איתכם? יש פה הפגנה! מה יש לך להגיד, חבר? דבר בקול, נשמע אותך. מה אתה מדבר שטויות?